ערב טוב לכולן וכולם, מה שלומכם? אנחנו בשיעור תניא, שער האיכות והאמונה. אנחנו כבר שבועיים לומדים את פרק ז', זה הפרק האמצעי בספר, ועכשיו אנחנו בחלק השלישי שלו, זאת אומרת השבוע השלישי, אבל אנחנו בעזרת השם, בחלק השלישי אנחנו כבר נסיים את הפרק. הספר שער האיכות והאמונה הוא מורכב הרבה יותר מהחלק הראשון של ספר התניא. זה לא פשוט תמיד לקלוט את התכנים ולהעביר אותם, והחלק הזה הוא בכלל קצת מורכב, אבל אנחנו ננסה לעבור את זה בשלום. אתם איתי ואני איתכם. לעמוד באתגר. נעשה גם קצת חזרה על מה שדיברנו קודם, כדי לקשר את עצמנו לעניינים, ואנחנו גם נקשר את זה לראש השנה, כי יש פה הרבה הסברים עמוקים שמתחברים לעניין של ראש השנה. מה זה בעצם, מה קורה בראש השנה מבחינת בעולמות העליונים ובעולמות התחתונים, מבחינת התהליכים האלוקיים שמתחדשים ונוצרים בראש השנה, למה זה קורה דווקא בזמן הזה, מה הקשר בין ראש השנה לבין בריאת העולם, לבין בריאת האדם. אלה שאלות שאני מקווה שיהיה לנו זמן להעמיק בהם יותר, לאור הדברים שנאמרים בפרק הזה ובספר שער האיכות והאמונה בכלל, שכל כולו עוסק בתכלית, בכוונה ובאופן שבו בורא עולם יצר את היצירה שלו, את הבריאה שלו. אז אנחנו נמצאים אדם רואה ויודע כל הזמן. הנה מכאן, הנה מכאן יש להבין שגגת חכמים מעיניהם. ספר שער האיכות והאמונה, זה נמצא בעמוד בעמוד פ"ג, שזה 165. יוס, אתה שולח להם קישור? כן. איזה פרק? האותיות מתאימות. זה שער איכות והאמונה פרק זין. נכון. שער איכות והאמונה פרק זין, עמוד 165, שזה פי ג'. כן. אז יוסף ישלח, אז קצת הקשר. אנחנו מדברים על השאלה של אחדות השם. האם הכוונה ברעיון היהודי, בבשורה היהודית, שהשם הוא אחד, האם הכוונה מאחוריה היא שיש רק בורא אחד לעולם? שיש רק, מה הכוונה אחדות השם? אנחנו בדיוק נדבר על זה. אחדות השם, הכוונה שאנחנו, ביהדות, אנחנו, המסר של אברהם אבינו, ושל משה רבנו, ושל כל הצדיקים, ושל כל הדורות של היהדות הביאה לעולם, שבהמשך המסר הזה בהתחלה הדפו אותו, אבל בהמשך הוא גם אומץ על ידי הדתות שצמחו מתוך היהדות, הנצרות והאסלאם בעיקר, הוא שיש אל אחד בעולם, כל אחד, שיש בעצם בורא אחד לעולם שמנהל את כל העולם, והוא הבוס הגדול, ואין הרבה. לנו זה נשמע אולי מובן מאליו, אבל באופן אינטואיטיבי,
אם זה היה תלוי בהתבוננות של הבן אדם הרגיל, הפשוט, והוא היה מסתכל בעולם, והוא היה צריך לנחש מי מנהל את העולם, אז הוא יותר נוטה למחשבה שמנהלים את העולם כל מיני אלים. וזה בגלל שהעולם הזה מורכב ומגוון ומלא בניגודים. וכשאנחנו רואים כל מיני ניגודים, אנחנו רואים ירח ושמש, יום ולילה, יבשה ושמיים, ואלמנטים שונים, רוח ושמש, ועמים שונים, וזנים ומחשבות, אז אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים עולם שהוא בוודאי מורכב מכל מיני מקורות שונים. אולי הסימן האולטימטיבי לזה זה העובדה שיש טוב ויש רע. אם יש טוב, זה בוודאי מגיע ממקור הטוב, מאיזשהו כוח שהוא טוב. ואם יש רע, זה חייב להגיע מכוח אחר מהכוח שהוא רע. אז כל ההסתכלות שלנו על העולם משדרת לנו את המסר שהעולם לא נברא על ידי גורם אחד, אלא הוא מלא בגורמים שונים. מגיע אברהם אבינו ומבשר את הבשורה המהפכנית והרדיקלית שבעצם שמה אותו בעמדה שונה לגמרי מהדעה השולטת באנושות עד אז, ולכן העברי נקרא מלשון עבר, עבר הנהר, שבעצם כל העולם נמצא בעבר אחד, והעברי נמצא בעבר השני, הוא נמצא בתודעה אחרת, נמצא בתפיסה אחרת על המציאות. התפיסה שאברהם אבינו מביא היא שדווקא העולם מנוהל על ידי אחד. והנושא הזה של האחד הוא המוטיב שהעם היהודי חי על פיו ומפתח את כל התפיסה הרוחנית שלו על פיו. אז בניגוד לכל מיני דתות ועמים שמפתחים את המודל הרוחני שלהם על פי ההבנה שיש כל מיני אלים, שיש מגוון של אלמנטים ושל אלילות ושל אלילים ושל כוחות, חלקם חזקים יותר, חלשים יותר, טובים יותר, רעים יותר, וסביב הקשת הזו של הכוחות והאלילים אני מבצע את אני חי את החיים שלי. אז היהודי מרכז את כל התודעה שלו ואת כל העבודה הרוחנית שלו סביב ההבנה שיש אחד. אבל השאלה שנשאלת זה האם רק בזה אנחנו מסתפקים, בעובדה שיש בורא אחד, או שיש לנו מסר עוד יותר מהפכני, עוד יותר עמוק אפילו מזה. ואולי היום באמת אפשר להגיד שרוב האנושות תופסת ברמה מסוימת את העובדה שכנראה יש בורא אחד. מה שיותר קשה, עכשיו בתורה כתוב שאת המסר הזה צריך לדעת כל יום ויום, וידעת היום והשיבות על לבבך, כי השם הוא אלוקים, אין עוד. עכשיו, בחסידות נשאלת השאלה, אוקיי, למה זה צריך לדעת את זה כל יום ויום ולהשיב אל לבבך? למה זה כל כך קשה לתפוס את זה? למה זה כל כך קשה לקלוט את זה? יכול להיות שיש פה מסר אפילו עוד יותר מעניין ממה שאנחנו דמיינו. וזה לא שיש בורא אחד, אלא שהכל זה הבורא, הכל זה השם, הכל זה אחד. זאת אומרת שאין עוד מלבדו, הכוונה ממש באופן מילולי, באופן פשוט, באופן מפורש, שאין שום דבר חוץ מבורא עולם. אבל אני רואה את עצמי וחווה את עצמי, ואני רואה עולם סביבי כמו שאמרנו, שהוא סותר את המציאות שהכל זה השם. אבל למעשה המסר העמוק יותר של היהדות, של תורת הסוד, של תורת הקבלה,
של גם של הפילוסופיה היהודית, כמו הכתבים של הרמב״ם והרמב״ן, זה שאין שום דבר חוץ מהשם. כי הוא בעצם הנמצא היחיד, הוא הדבר היחיד שאמיתי ושנצחי ושקבוע, שהקיום שלו לא תלוי בשום דבר, שלא קדם שום דבר לקיום שלו, ששום דבר לא ברא אותו, וכל השאר הם נמצאים מתוקף הימצאותו של השם. הקיום שלהם והחיות שלהם תלויה בקדוש ברוך הוא, וכלולה בתוך האמת המוחלטת הזו שנקראת הקדוש ברוך הוא. והסברנו את זה מכל מיני זוויות שעכשיו אי אפשר לחזור עליהם, אבל האחרונה שבהן שהיא פה, איתה סיימנו, היא הנקודה של הוא היודע והוא המדע והוא הדעה. שהרמב״ם מסביר שהקדוש ברוך הוא היודע, המדע והדעה, והאדמו"ר הזקן מפרש את הנקודה הזו, שאדם, כל דבר שאדם יודע ותופס וחושב, זה דבר שהוא מחוצה לו. זאת אומרת, אני יודע שיש פרחים, אז כי יש אותי ויש את הפרחים, ויש לי את היכולת לדעת משהו, יש את הדעה. זאת אומרת, הדעה שלי שיש פרחים, זה גם לא אני, זה לא שזה מי שאני. יש את הדעה שיש פרחים, זה דבר אחד שהוא מחוץ לי, והדבר שני זה הפרחים עצמם שהם גם מחוץ לי. אז ככה כל דבר שבן אדם תופס ומשיג במחשבה שלו, זה בגלל שזה מחוץ לו. כי האדם הוא יצור מורכב, הוא מורכב מחלקים שונים, הוא לא מאוחד, הוא כמו מחשב, כמו רובוט, שהרובוט מורכב מכל מיני ברגים וכל מיני חלקים שבסוף עובדים יחד, אבל הם חלקים שונים ונפרדים. אז למעשה כל דבר אם תחשבו על זה, כל דבר שאתם אי פעם ידעתם ולמדתם והשכלתם, וכל מה שאתם שומעים בחדשות, וכל בן אדם שאתם מכירים, כל היחס שלכם עם המציאות היא בגלל שהמציאות היא לא אתם, היא מחוץ עליכם, ובגלל שיש לכם את היכולת לרכוש את היחס הזה, לרכוש את הדעה הזאת. לא שומעת בזה. יש פה קצת שיפוצים בחוץ, אז אם זה מפריע תגידו לי. עכשיו, הקדוש ברוך הוא, זה חוויה אחרת לגמרי. למה זה חוויה אחרת לגמרי? כי כשהקדוש ברוך הוא יודע שיש פרחים, אז זה כי הוא המציא וממציא ובורא ומהווה את הדבר הזה שנקרא פרחים. זה לא שהוא גילה וסיפרו לו שיש פרחים, אלא הוא בורא אותם, ולכן זה משהו אחר. עכשיו, גם העובדה שהוא יכול לדעת משהו, שיש לו דעה על משהו, גם את זה, זה המצאה שלו, סטארט-אפ שלו. זה הוא בורא את העובדה שיש לו ידיעה, שיש לו מחשבה, שיש לו חוכמה, הוא בורא את הדברים האלה. זה שאחד ועוד אחד שווה שתיים, זה לא כי לימדו את זה, את הקדוש ברוך הוא בבית ספר, אלא כי הקדוש ברוך הוא זה שבורא את זה שאחד ועוד אחד שווה שתיים. ככה גם כל דבר בעולם, כמו המחשבות של הנבראים והרגשות שלהם ומה שקורה להם בגוף, אם זה התנועות של המולקולות שלהם והחיידקים שיש להם בגוף ואיך שהגוף מרפא את עצמו וכשהגוף נהיה חולה והאוכל שהם אוכלים, כל דבר שהם חושבים וכל דבר שהם אומרים וכל דבר שהם עושים, זה לא שהקדוש ברוך הוא שומע על זה כי מביאים לו דיווחים, זה לא שיש לו מצלמות CCTV כאלה שהוא מסתכל בהם ואז הוא רואה מה שקרה, זה לא שהוא מקבל איזשהו, זה לא שהוא מתבונן בזה כמשהו שמחוצה לו,
ואז הוא מבין ויודע בגלל שיש לו יכולת להסתכל מלמעלה, אלא הוא יודע את זה כי זה הוא. הוא יודע את זה בידיעת עצמו, כי הכל זה הוא בורא, ולכן כשהכל אתה בורא, אז ממלא הידיעה היא כמו שאתה יודע את עצמך. היא לא ידיעה של דבר שהוא חיצוני לך, אלא ידיעה פנימית, ידיעה אמיתית, ידיעה מיידית ומוחלטת. זה גם הכוונה שבהשם, אני השם לא שניתי, הוא לא קורה בו שום שינוי, כי כדי שיקרה שינוי במישהו צריך שיקרה משהו מחוץ, כן? איך דבר משתנה? דבר משתנה בדרך כלל כי השמש חיממה אותו, או הקור קירר אותו, או האש שרפה אותו, או המים הרטיבו אותו. דבר משתנה, ילד משתנה כי המורה או ההורים לימדו אותו איזשהו מידע שלא היה לו לפני כן, אז עכשיו הוא השתנה, כי הוא קיבל מידע אחר. או מישהו משתנה כי הוא עבר מדינה, או מישהו השתנה כי הוא גילה בחדשות משהו שהוא לא ידע קודם, או כי הוא אכל אוכל שהוא אף פעם לא אכל קודם. זאת אומרת, שינוי תלוי בזה שיהיה דבר שהוא מחוץ לך. בקדוש ברוך הוא אין שום דבר שהוא מחוץ לו, ולכן לא יכול להיות לו שום שינוי במובן הזה. כל דבר שקורה בעולם קורה בתוך המהות האלוקית, כחלק מהידיעה האלוקית, כחלק מהאמת האלוקית, ולא באופן שנפרד ממנה. ולכן מחשבותיי הם לא מחשבותיכם. כי כשאני חושב, אז אני גם, אני קוראים, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא, כשהוא חושב, אז המחשבות הן לא נפרדות ממנו, והן לא על דברים שנפרדים ממנו. זה לא שקיים איזשהו עולם עם איזשהו סט של אפשרויות. בן אדם מתעורר והוא קם בבוקר והוא מוצא עולם, ובעולם הזה יש מספר קבוע שנקבע עבורו של הזדמנויות, של מחשבות, של רגשות. כל הדברים האלה זה כבר שם, זה כבר קבוע. אני אוהב אותה. זה כי יש אותה. אני לא בחרתי את זה שיש אותה. ויש אהבה. ויש לי את היכולת להרגיש אהבה. מה בזה אני יצרתי? מה בזה אני בחרתי? אני רעב? מה בזה אני? נולדתי בגוף שנברא עבורי, עם תכונה שנבראה לי של רעב, ואני הולך לאכול אוכל ממה שכבר הוחלט עבורי בבריאה, שזה אוכל שבן אדם יכול לאכול. אז כל דבר שאני חווה, זה בגלל שזה כבר נמצא שם, כאופציה לחוות אותה. וכל דבר שאני חש, זה כבר שמו בי את החוש, זאת אומרת את החושים, את היכולות המוגבלות לחוש את הדברים האלה. ולכן הכל אצלי מורכב, והכל אצלי חיצוני. אבל אצל הקדוש ברוך הוא הכל פנימי, והכל אחד, כי הכל מגיע ממנו. וככה כל העולם כולו נמצא בתוך ההתהוות הזו, שנקראת הקדוש ברוך הוא, ובטל אליו לגמרי, כי הוא גם הרבה מעבר לסך כל החלקים האלה. זה בסך הכל משהו שהוא בורא, ודיברנו על זה שהוא בורא את זה בדיבור. זאת אומרת, זה משול למילה שבן אדם אומר. זה ממש דבר שהוא כמו הבל פה. זה כלום, זה דבר מאוד, מאוד מאוד קטן, לעומת מה שאנחנו באמת לומדים פה להכיר. ומהנקודה הזו, האדמו"ר הזקן, בשארית הפרק הולך להתמודד עם אחת הטעויות הכי קשות בלימוד הקבלה. ואנחנו רואים את זה בהמון אנשים שלומדים ומלמדים קבלה לאורך הדורות. זה כן הולך ומשתפר בתודות לתורת החסידות, שבאה וזיככה את הנקודה הזאת. אבל יש נטייה
בלימוד הקבלה לדבר על הנקודה של הצמצום, שזה מה שדיברנו שהקדוש ברוך הוא מצמצם ומעלים את עצמו על מנת לתת מציאות לנבראים, יש איזושהי דעה רווחת אצל לומדי הקבלה שהצמצום הזה הוא כפשוטו. מה זה אומר צמצום שכפשוטו? שהקדוש ברוך הוא באמת כבר לא נמצא איפה שאנחנו נמצאים, כי כדי לתת לנו מקום הוא סילק את עצמו, העלים את עצמו ויצר חלל ריק, שבחלל הריק הזה אנחנו היום נמצאים. וכמו שלאור ההקדמה שהסברתי קודם, אנחנו מבינים שזה לא ייתכן, זה לא הגיוני, בגלל שזה לא מסתדר עם הנקודה של האחדות, של השם הוא אחד. זה אפילו כפירה בנקודה של האחדות. אז הנה, אז פרק זין, עמוד פי ג' שזה 165. והנה מכאן יש להבין שגגת מקצת חכמים בעיניהם. החכמים בעיניהם, אומר האדמו"ר הזקן. מי שחושב שהוא חכם בעיני עצמו, אבל הם שוגים, יש להם שגגה. שהשם יכפר באדם, עד כדי כך הוא מחמיר איתם, ששגו וטעו בעיונם בכתבי האריזל, כשאותם חכמים בעיני עצמם קראו את הכתבים של הארי הקדוש, של רבי חיים ויטל, שתיעד את הארי הקדוש, את כתבי הקבלה, את הביאורים לזוהר, הם הבינו את עניין הצמצום המוזכר שם כפשוטו, שהקדוש ברוך הוא סילק עצמו ומהותו חס ושלום מהעולם הזה, והוא רק משגיח מלמעלה, מלמעלה בהשגחה פרטית על כל היצורים כולם, אשר בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אז מה הטעות? הם קראו בספר הזוהר ובכתבי הארי שהיה צמצום, ובמוחם היותר פשוט אולי, קצת יותר גס ממה שהיום אנחנו, המוח שלנו יותר מזוכח, ואנחנו יכולים להכיל רעיונות קצת יותר מורכבים מהבחינה הזו, אבל הם לא כל כך אז הצליחו לתפוס את הרעיונות של ספר הזוהר עד הסוף, וכשהם קראו שהיה צמצום, אז הם האמינו שבאמת השם הסתלק מהמציאות שלנו וצמצם את עצמו. זאת אומרת, צמצם את עצמו, זאת אומרת, הפך את עצמו להיות קטן יותר, הפך את עצמו להיות לא נוכח, בכדי לאפשר לבריאה להתקיים. ובמצב כזה מה שקורה זה שהוא רק מסתכל מלמעלה, בהשגחה פרטית על העולם, אבל העולם זה דבר שחיצוני לו. יש אותו ויש את העולם, והוא מסתכל על העולם ומשגיח על העולם, מלמעלה או מבחוץ או מסביב. והנה, מלבד שאי אפשר כלל לומר עניין הצמצום כפשוטו, שהוא ממקרה הגוף על הקדוש ברוך הוא, הנבדל מהם ריבו רבבות הבדלות עד אין קץ, אף גם זאת לא בדעת ידברו, מאחר שהם מאמינים בני מאמינים, שהקדוש ברוך הוא יודע כל היצורים שבעולם הזה, השפל ומשגיח עליהם, ועל כן אין ידיעתו אותם מוסיפה בו ריבוי וחידוש, מפני שיודע הכל בידיעת עצמו. הרי כביכול מהותו ועצמותו ודעתו הכל אחד. אז מה שהוא מסביר פה זה שקודם כל המחשבה הזו של צמצום באופן כל כך פיזי, כל כך מרחבי, היה פה את הקדוש ברוך הוא ועכשיו הוא לא פה. הקדוש ברוך הוא היה כזה גדול, אבל עכשיו הוא כזה גדול והוא השאיר פה חלל ריק. כל הדיבורים האלה הם דיבורים ששייכים למקרי הגוף. מה הכוונה מקרי הגוף? זה דיבורים של פיזיקה. הקדוש ברוך הוא לא שייך לפיזיקה, זאת אומרת, מה זה לא שייך? הוא הרבה מעבר לזה, הוא בורא את זה, זה לא, הוא לא יכול להיות מוגבל ומצומצם לחוקי הפיזיקה. הקדוש ברוך הוא לא נמצא פה ולא שם, לא למעלה ולא למטה. זה לא הגיוני. אז להגיד שהוא צמצם את עצמו, זה כמו לחשוב עליו, ממש חס וחלילה, כמשהו חומרי, כמו איזשהו חומר. רק חומר יכול להצטמצם ולהתרחב. רק חומר יכול להיות פה היום, ומחר לא להיות פה, להיות במקום אחר.
ולכן זה דיבורים גשמיים, זה דיבורים גסים, גסים במובן שיש בו איזה גסות במחשבה, כי זה מביא לקדוש ברוך הוא חשיבה שקשורה לפיזיות ולגשמיות. אז זה לא נכון, וגם אותם חכמים שאומרים את זה, הם לא באמת, אדמור זקן אומר, לא באמת מתכוונים לזה, כי אם אתה תשאל אותם על השגחה פרטית, הם מאמינים בהשגחה פרטית. אז אם הקדוש ברוך הוא יודע בהשגחה פרטית כל מה שקורה, כל היצורים שבעולם הזה הוא יודע ומשגיח עליהם, אז מה אתם רוצים להגיד? שלמה בפתח תקווה הלך לקנות חלב בבוקר, אז הקדוש ברוך הוא מופתע מזה? וואו, הוא הלך לקנות חלב? חשבתי שיש לו כבר חלב, כבר נגמר לו החלב. וכשעולה לשלטון ראש ממשלה, אז הוא אומר, שמעתי שיש ראש ממשלה חדש, זה מעניין. כאילו, הידיעות של מה שקורה בעולם, מוסיף לו משהו, מחדש לו משהו? לא. זה לא נכון להגיד את זה, כי אין בו ריבוי ואין בו הוספה, כי כמו שאמרנו, המחשבות שלו מראש הן אחרות, כי את כל הדברים האלה שקורים, הוא בורא אותם, הוא הוגה אותם, הוא מהווה אותם, ולכן הם כלולים בתוכו, הם חלק מעצמו, הוא יודע אותם בידיעת עצמו, כמו שהוא יודע את עצמו, ככה הוא יודע כל דבר שקורה. ולכן הדברים שקורים לא חיצוניים לו, אלא קורים בתוכו. זהו שכתוב בתיקונים, בתיקוני הזוהר, דלת אתר פנוי מיני, יש עיקרון מאוד חשוב בזוהר, שלת אתר פנוי מיני, שהבעל שם טוב לקח את זה והחסידות לקחו את זה, שזה אומר אין שום פינה בבריאה ושום סנטימטר או מילימטר בתוך הגוף שלנו או בתוך כל ארץ ומדינה ובתוך כל השמיים וכל הגלקסיות שפנוי מיני, שאין בו את הקדוש ברוך הוא, שהוא לא נוכח בו. והבעל שם טוב הדגיש את הנקודה הזו עד כדי רמה שהעולם היהודי פחד שיש פה כפירה, כי האם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא נמצא בביוב? האם אתה אומר שהוא נמצא באסלות? האם אתה אומר שהוא נמצא בתומעה? איך אתה מעז להגיד את הדבר הזה? זו כפירה. אז בעל שם טוב אומר, לא, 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 הכפירה היא להגיד שיש משהו או איפשהו שהוא לא נמצא בו, כי הוא נמצא בכל מקום, ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. עכשיו, ולא בעילאים ולא בתתאים, זה לא שהוא נמצא מעלינו ואנחנו למטה, זה לא שהוא נמצא מתחתנו ואנחנו למעלה, כן? ובראי המאמינה בפרשת פנחס, אי הוא תפיס בכולה ולט מן דה תפיס בי, הוא תופס בכולם ואף אחד לא תופסים אותו. גם זה כתוב בזוהר, הוא תופס בהכל ושום דבר לא תופס בו, כי הוא הרבה מעבר לדברים, אבל הוא כולל את כל הדברים. וזהו, ואי הוא סובב כל אלמין, וליטמן דנפיק מרשותי לבר אי הוא ממלא כל אלמין, אי הוא מקשר ומייחד זינה לזינה, אילה ותתה ולית קורבה בדלת יסודים, אלא בקדוש ברוך הוא קד אי הוא בנהו. אוקיי, אז יש פה הרבה הרבה ארמית מהזוהר, והכוונה פה היא בגדול שהקדוש ברוך הוא עובד בשני סוגים של אורות, זה שני מונחים מאוד מהותיים בספר התניא, גם בחלק הראשון של ספר התניא ובכלל בכתבי החסידות, שזה אומר שיש לו אור ממלא כל עלמין ואור סובב כל עלמין. מה הכוונה? האור שבו הוא ממלא את העולם זה האופן שבו הוא נכנס ומתיישב ומתלבש ומהווה את הפרטים הנבראים, את הנבראים המוגבלים. הוא נכנס לתוך ההגדרות והערך המוגבל שלהם, אם זה נמלה, אם זה רב גדול, אם זה אבן, אם זה מפל, אז הוא נכנס באופן שהוא הדבר הזה, הוא מהווה את כל הדברים האלה.
אבל יש גם את הנקודה של סובב כל העלמין, שזה אומר, לא שהוא סובב את זה מבחוץ כמו עיגול, אלא הוא גם מחוץ, הוא מעבר לזה. זה לא שהוא רק זה. יש אנשים שאומרים, הקדוש ברוך הוא הטבע. הקדוש ברוך הוא הבריאה, הוא החיים, הוא האהבה. אז מה עשית? הכנסת אותו לתוך הבריאה שלו, והפכת אותו להיות הבריאה שלו. זה לא נכון. אתה צודק, אתה מרגיש את האור שלו שממלא את הבריאה ואת הטבע ואת האהבה. אבל אל תשכח גם את הסובב כל העלמין. הסובב כל העלמין זה משהו מעבר לבריאה, מחוץ לבריאה. אם הבריאה היא מוגבלת, זאת אומרת זה אור מוגבל, אז יש את סובב כל העלמין שזה הבלתי מוגבל שלו. זה הבחינה הבלתי מוגבלת, זה האור שלו, וזה הבחינה היותר, אפשר להגיד, אמיתית, עוצמתית שלו, כי אין שם העלמה. זה סובב כל העלמין, מה כל העלמין, אנחנו נחזור לנקודה הזו בהמשך. שאין מי שיתפוס בהשגת שכלו, ולכן אין מי שיתפוס בהשגת שכלו מכל השכלים העליונים במהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יכול לתפוס בשכל שלו את הקדוש ברוך הוא, בגלל שהשכל של אותו אחד, גם אם הוא גבוה ועליון ונשגב וחכם, זה שכל נברא. כל דבר שנמצא הוא דבר נברא. אז הנברא לא יכול לקלוט ולתפוס את הבורא, שבוודאי הוא נמצא באין סוף מונים והגדרות אחרות, כי מראש הנברא פועל מתוך ההגדרות שנבראו לו לחשוב ולפעול בהם. ולכן הוא לא יכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בתיקונים, סתימה דקול סתימין, זה סתום. זה סתום ונעלם מאיתנו. המהות האלוקית כמו שהיא מחוץ לחוויה של הנברא, ולית מחשבה תפיסה בח כלל, אף מחשבה לא יכולה לתפוס אותו כמו באמת, כי זו מחשבה נבראת, זו מחשבה אנושית, מחשבה מוגבלת והוא בלתי מוגבל, אז איך אפשר לדמיין את היחס בין זה לזה? וגם בתחתונים, אף על גב דאי הוא ממלא כל העלמין, אינו כנשמת האדם תוך גופו שהיא נתפסת בתוך הגוף, עד שמתפעלת ומקבלת שינויים משינויי הגוף וצערו ומהקאות או קרירות או חמימות האש וכיוצא, מה שאין כן בקדוש ברוך הוא, שאינו מקבל שום שינוי משינויי העולם הזה, מקיץ לחורף ומיום ללילה, כדכתיב גם חושך לא יחשיך ממך, ולילה כיום יאיר, לפי שאינו נתפס כלל בתוך העולמות, אף על גב דממלא לון. אז דיברנו על זה שהאור שממלא כל עלמין, הוא דומה קצת לאור כמו שנשמה ממלאת את הגוף. כי הנשמה היא החיות של הגוף, היא הנפש, היא מה שמפעיל את כל האיברים, והיא נכנסת לתוך הגוף ולכל פרט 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 בגוף, כל תא, אין לנו תאים מתים, אפילו השיער יש בו חיות, חיות מצומצמת, אבל יש בו חיות, ובציפורניים שלנו יש חיות, ובכל התאי הדם ובאיברים, ובכל אצבע ואצבע, גם הקטנה ביותר ברגל, ואפילו בעקב שהוא מאוד גס, יש חיות, הכל זה דברים חיים. ממה מגיע כל החיות הזו? זה הנשמה שהתלבשה בתוך הגוף והחייתה את כולו. אז ככה האור הממלא של הקדוש ברוך הוא, ממלא כל עלמין, זה כמו נשמה שנכנסת בתוך הגוף, אז הקדוש ברוך הוא נכנס בתוך העולם שהוא בורא ומהווה וממלא אותו בחיות אלוקית. אבל הנשמה יכולה להתפעל ולהתרגש ולבהל מהדברים שקורים לה בתוך הגוף הזה, בתוך העולם. למשל, אם מקים את הבן אדם, אז הנשמה נבהלת, שהרביצו לו. או אם פתאום יש אש ששורפת, אז היא נבהלת מהאש הזו. ואם יש קרירות, אם פתאום מאוד מאוד קר, אז היא תתפעל מהקרירות הזו. אז יש בעצם איזשהו מציאות שחיצונית לנשמה. למרות שהנשמה ממלאת את כל הגוף, הגוף הוא עדיין פועל במציאות שחיצונית לנשמה, ולכן הנשמה עלולה להיות נבהלת או מופעלת או נרגשת מהדברים שקורים לה בתוך הגוף, בתוך הזמן שהיא בגוף.
לא ככה הקדוש ברוך הוא, שגם אם יש התחממות גלובלית ושמש אדירה ושריפות גדולות, וגם אם יש קור ועידן הקרח ומתחיל להיות סופות אדירות, וגם אם יש מלא מלחמות, וגם אם יש שלום, וגם כל הדברים האלה, לא, הוא לא מתפעל מהם, כי הם לא קורים לו. זה לא שהוא נפרד מהם וזה קרה לו. זה לא חיצוני לו, זה לא שיש איזה משהו שחיצוני לו שקורה ועכשיו זה גורם לו לשינוי, אלא זה הכל קורה כחלק ממנו, זה חלק מאיך שהוא בורא ובוחר להוות וליצור את הדברים, ולכן זה לא מייצר בו שום שינוי, זה הכל אחדות אחת גמורה. וזהו גם כן העניין של סובב כל העלמין, פירוש דרך משל, אז זה הסובב כל העלמין. כי מצד האור שבו הוא ממלא את הדברים ואת הנבראים, מן הסתם אותו אור זז ומשתנה ונמדד בהתאם לשינויים שיש בעולם. הסובב כל העלמין, סליחה, זה האירועים שקורים מבחוץ לעולם, שמשפיעים על העולם. זה המציאות האלוקית שלא מוגבלת וכפופה לגדרים של העולם. זה סובב כל העלמין. אז הסובב כל העלמין לא מושפע ולא משתנה. הממל לכל העלמין כן, יכול להיות מושפע ויכול להיות משנה, כי הממל לכל העלמין הוא בהתמסרות ובאמפתיה לדבר שהוא ממלא, לדבר שהוא בורא, כמו שנשמה בתוך גוף. אז אם יש אור אלוקי שממלא אותי, ולי קורה משהו, אני מתפעל ממשהו, אני מתאהב, או אני פוחד, או אני חולה, או אני בריא, אז האור האלוקי שממלא אותי גם משתנה בהתאם לזה. הוא משנה את זה ומשתנה בהתאם לזה, הוא תמיד ביחס אליי כנברא, הוא תמיד ביחס להגבלות שלי. אבל הסובב כל העלמין אף פעם לא מושפע ממה שקורה, כי הוא הרבה מעבר לבריאה. הוא מחוץ לבריאה, הוא סובב את הבריאה, הוא גבוה יותר מהבריאה. כן, אורל, ממלא זה כבר מתחיל את סדר ההשתלשלות, וסובב זה מחוץ לסדר ההשתלשלות, יפה מאוד. אז ניתן לזה דוגמה, דרך משל, כשאדם מתבונן באיזה דבר, חוכמה בשכלו או דבר גשמי במחשבתו, אזי שכלו ומחשבתו מקיפים על הדבר ההוא המצויר במחשבתו ובשכלו, אך אין מקיפים על הדבר ההוא ממש בפועל ממש. אוקיי, אז עשינו איזה פעם בשיעור טניה. הנה, תביא. יש לנו פה כוס מים. כל אחת יכולה לקחת איזשהו חפץ, פלאפון, כוס, להסתכל על ה... כיסא ש... או איזשהו ראית של האדם, או אפילו בן אדם, ואנחנו מסתכלים על הדבר הזה, ועכשיו אנחנו עוצמים את העיניים, ואנחנו מדמיינים את אותו החפץ אצלנו בתוך התודעה, בתוך הראש. הכוס מים הזו עכשיו, אני מדמיין אותה בדיוק כמו שהיא פה, אני מדמיין אותה אצלי בתוך הראש. מה שקורה זה שהכוס שעכשיו נמצאת אצלי בתוך הראש, היא לא מרגישה את זה והיא לא יודעת את זה, שהיא בתוך המציאות שלי, הפרטית שלי, במחשבה שלי, והמחשבה שלי מקיפה וסובבת אותה ומהווה אותה. אני יכול להפסיק לחשוב עליה, אני יכול לא לדמיין אותה, ואני מדמיין אותה ב-360 מעלות. אני רואה את כל הזוויות שלה, ואני מחליט בדיוק כמה מים יש בכוס, ואם לחשוב על הכוס או לא לחשוב על הכוס, ואיזה צבע המים, ואיזה סוג הכוס תהיה, כי אני מהווה אותה בתוך המחשבה שלי. אז זה סובב. סובב, אני מקיף את הדבר שאני בורא בזה שהוא לא כפוף אליי. עכשיו, הוא לא יודע שאני חושב אותו, אבל הוא נמצא בתוך המחשבה שלי. רק ההבדל הוא בין המשל הנמשל, שכשהקדוש ברוך הוא חושב את הדבר הזה,
זה גם, אצלי אני חושב את זה וזה סתם איזשהו דמיון. כשהקדוש ברוך הוא חושב, זה הדבר. זה המציאות של הדבר. הוא חושב את הדבר על כל פרטיו, והמחשבה שלו זה גם מה שמהווה את הדבר. כל אירוע שקרה לכם בחיים, כל חוויה שעברתם, כל רגש שאתם מרגישים, מכה קטנה שקיבלתם מהדלת של האוטו, זה משהו שהוא חושב כרגע. בגלל שהוא חושב את זה כרגע, אתם חווים את זה כרגע. שימו לב לחיבור החזק הזה שנוצר בינינו ברגע שאנחנו מבינים את הדברים האלה. אז מחשבתו מקיפים על הדבר המצויה במחשבתו או בשכלו, אך אין מקיפים על הדבר ההוא ממש בפועל ממש. כשאני חושב על הכוס הזו, אני לא מקיף אותה בפועל ממש, אני מקיף את זה רק במוח שלי, רק בשכל שלי. כמו שאני חושב על איזה מחשבה או על איזה רעיון, אז הרעיון הזה נמצא בתוך השכל שלי, אני מקיף את הרעיון הזה בתוך השכל שלי, אז ככה הקדוש ברוך הוא מקיף ותופס את אותנו, את המחשבות שלנו, את ההוויה שלנו, את כל הנבראים, כמו שאני חשבתי על הכוס והכנסתי אותה, או על איזה רעיון, או איזה מילה, או איזה משפט, כמו שהיה לי איזה מחשבה בתוך הראש, ככה כל המציאות שלו. הקדוש ברוך הוא דכתב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, מה הכוונה? זה כתוב בנביא, שהמחשבות שלי, מחשבו וידיעתו שיודע כל הנבראים, מקף את כל נברא ונברא, בפעמים. בפועל ממש. בפועל ממש. שהרי היא חיותו והתהוותו מעין ליש בפועל ממש. בעצם החיות שלנו מעין ליש זה כי הקדוש ברוך הוא חושב אותנו. אז זה הסובב כל העלמין. אז הסברנו את הנקודה של סובב כל העלמין. הוא לא מוגבל לבריאה, הוא מהווה את הבריאה. אבל הוא הרבה מעבר לה, הוא הרבה מחוץ לה, זה משהו שהוא באמת טיפה בים שהוא מחליט אותה. וממה לכל העלמין היא בחינת החיות המתלבשת בתוך עצם הנברא, שהיא מצומצמת בתוכו בצמצום רב, כפי ערך מהות הנברא, שהוא בעל גבול ותכלית, בכמותו ואיכותו, דהיינו מעלתו וחשיבתו. זאת אומרת, ממה לכל העלמין זה כבר האור, שנכנס לכל נברא על פי החשיבות שלו והערך שלו והתכונות הייחודיות שלו והגוון שהוא מביא לעולם והאור המיוחד שהוא מביא לעולם, שאנחנו רואים שאנחנו רואים על בן אדם, וואי, הוא מיוחד, וואי, הבן אדם הזה מאוד מיוחד, זה כי הקדוש ברוך הוא ממלא אותו באור שייחודי לו, ואנחנו רואים איזה אבן שנראית לנו יפה ואנחנו מתלהבים ממנה, מהצורה שלה, מהטקסטורה שלה, מהצבע שלה, זה כי יש פה משהו שהקדוש ברוך הוא התאים את עצמו והוריד את עצמו לבחינה של אבן, והוא מתגלה דרך הגבול הזה, דרך הגבוליות הזאת, צמח יפה, עם, מדינה, מאכל שטעים לנו, ילד, רב, כל בן אדם, כל עניין, שמיים, כוכבים, שמש, כל עניין יש לו את האופי שלו, את הייחודיות שלו שעושה אותו מה שהוא. זה הקדוש ברוך הוא. זה קדוש ברוך הוא מכניס את עצמו לגבול שמיוחד לדבר הספציפי הזה. זה ממלא כל עלמין. הוא מגביל את עצמו לתוך העניין עצמו. זה נותנים לנו את הדוגמה, כגון השמש, שגופו יש לו גבול ותכלית בכמותו, שהוא כמו קוף סמך זין פעמים כגודל כדור הארץ, שימו לב גם את הידע במדע ופיזיקה, אז מה זה קוף סמך זין בגימטריה? אני יודע להחשב. 127. השמש היא 127 פעמים, 127? יותר. מי פה טוב בגימטריה? 127 פעמים, קוף סמך זין פעמים כגודל כדור הארץ, קוף סמך זין, כגודל כדור הארץ ואיכותו ומעלתו, הוא אורו גם כן יש לו גבול, עד כמה יוכל להאיר, כי לא יאיר לבלתי תכלית מאחר שהוא נברא, וכן כל הנבראים הם בעלי גבול ותכלית, כי מהארץ לרקיע מהלך תף קוף שנה וחור. אז יש שמש, שהשמש היא 167 פעמים יותר גדולה מהארץ,
ויש לה, יש לה שמש תכונות משלה, יש לה גודל שלה, ויש לה את הקטע שלה שהיא אוהבת להאיר אור, היא מאירה אור, ויש גבול עד כמה האור הזה רחוק יכול להגיע, ואיזה סוג של אור זה, וכמה היא חמה, ואיפה היא נמצאת. אז יש לה הרבה תכונות שהן ממלס, זאת אומרת שהן ייחודיות לה, שהקדוש ברוך הוא מכניס את עצמו לגבול. ולכדור הארץ יש תכונות משלו, יש לו את הגודל שלו, ואת המיקום שלו, ואת האפיון הייחודי שלו. אז פה הקדוש ברוך הוא ממלא את עצמו לתוך הגבול של כדור הארץ. כמה יוכל להעיר? כי לא... אז ככה, ואם כן, החיות המלובשת בהם היא בבחינת צמצום רב ועצום, כי היא צריכה תחילה להצטמצם צמצומים רבים ועצומים עד שיתהווה מכוחה ואורה עצם הנבראים כמו שהם בעלי גבול ותכלית. כי מקור החיות הוא רוח פיו של הקדוש ברוך הוא, המתלבש בעשרה מאמרות שבתורה, ורוח פיו התברך היה יכול להתפשט לאין קץ ותכלית, ולברוא עולמות אין קץ ותכלית לכמותם ואיכותם ולהחיותם עדי עד, ולא היה נברא העולם הזה בכלל. אז בשביל שיהיה מצב כזה שיש אותי ושיש שמש ושיש כדור הארץ ושיש אבן, אז זה דורש צמצומים אדירים של אותו סובב, של אותו אור אין סוף, חסר כל הגדרה וחסר כל תואר וחסר כל גבול, חסר כל קץ או תכלית. האור האינסוף הוא כל כך יותר נעלה ונשגב ומופשט מהעובדה שיש בסוף דברים מוגבלים. זה קורה על ידי צמצומים הדרגתיים, צמצום של צמצום של צמצום של צמצום, שבסוף מגיע לדבר הפרטי הזה. מאיפה הכוח הזה שהאינסוף מצמצם את עצמו לסוף? מאיפה הבלי גבול הופך להיות גבול? מאיפה היכולת הזו מגיעה, הרשות הזו מגיעה, ולמה? זה מגיע מהתורה. עשרה מאמרות שבתורה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כל הפרק הזה, החלק הזה, כתוב שם בעצם עשרה מאמרות, עשרה דברים שאמר הקדוש ברוך הוא, והעשרה מאמרות האלה הוא אומר אותם כי הוא מקריא אותם כביכול מתוך התורה, והוא בעצם רוצה להביא את התורה לפועל. ככה שהתורה ואותיות התורה הם אלה שנותנים את הלגיטימציה, את הכוח, את העילה לעולם להיברא. העולם מתחיל מתוך אותיות התורה, והקדוש ברוך הוא מסתכל באותיות התורה, ובורא את העולם בעשרה מאמרות האלה. העשרה מאמרות האלה הם כמו צמצומים כלליים, ראשוניים, שכוללים בתוכם את כל העניינים, ואז מהעשרה מאמרות האלה נהיה עוד צמצומים ועוד צמצומים ועוד צמצומים, שכמו שהקדוש ברוך הוא נקרא אור אין סוף, כך כל מידותיו ופעולותיו, דהי הוא וגרמי מיוחד, היינו החיות הנמשכת במידותיו, שהן חסד ורחמים. כן, אני מדלג פה על הסוגריים, אני בעמוד 168 למעלה, אלא שצמצם הקדוש ברוך הוא האור והחיות, שיוכל להתפשט מרוח פיו ולבישו בתוך צירופי אותיות של עשרה מאמרות, וצירופי צירופיהן, בחילופי ותמורות האותיות עצמן, ובחשבונן ובמספרן, שכל חילוף ותמורה מורה על ירידת האור והחיות ממדרגה למדרגה. אז הקדוש ברוך הוא לוקח את עשרת המאמרות שבתורה, ומהם, למרות שהם מדברים על דברים כלליים, והיא שמיים, והיא אור, בראשית ברא, זה דברים מאוד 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 רחבים וכלליים, שהם לא, הם לא מגיעים פה לרזולוציות שהעולם מגיע אליו. לא מגיעים פה לבן אדם ספציפי, לסוג מסוים של פרח, סוג מסוים של חיה, אנחנו לא מונים פה את זה, אז איך זה קורה? זה ממש כמו בקודים במחשב. זה כאילו הקוד ה-M, זה הקוד הראשי, האותיות האלה, ומתוך האותיות האלה הוא עושה צירופים וחיבורים שונים שבסוף בוראים את הדברים הספציפיים. כי עם קוד, מי ש... לא יודע אם יש פה מישהו שעוסק בקוד, אבל בעצם עם שתי ספרות, עם 0 ו-1, שתי ספרות בינאריות,
אנחנו הופכים אותם אחרי זה לאותיות, ודרך האותיות האלה אנחנו יכולים לעשות, למשל 0001 זה אות אחת, א', 0101 זה אות אחר, ואז אנחנו יכולים לעשות כל מיני צירופים, ותדעו לכם שכל מה שאתם רואות במחשב, עכשיו מה שאתם רואות אותי במסך, זה בעצם 0101, שצירפו את זה בכל כך הרבה צירופים שונים, עד שזה עשה תמונה שרואים אותי. כל הטכנולוגיה הדיגיטלית היא טכנולוגיה בינארית שמבוססת על 0 ו-1. אז ככה האותיות של עשרת המאמרות הם המאגר הרוחני, האנרגטי, שממנו נבראים כל שאר הדברים, וזה על ידי שלושה סוגים של שינויים. אחד זה צירופי אותיות. זאת אומרת, אני אקח את האותיות האלה ואני פשוט אשים אותם בצירופים אחרים, בסדר אחר. כל האותיות השונות. השני זה חילופי אותיות. חילופי אותיות זה שלמשל, אבא, אז אני אקח כל אות ראשונה ואני אשים את זה, יחליף את זה באות האחרונה של האלף בית. אז א' אני מחליף בתף, ב' אני מחליף בשין, ואז עוד א' בתף, אז יהיה תשת. אז אבא, אני מחליף את זה בחילופי אותיות לתשת. אז ככה אני יכול להחליף את כל האותיות מהאות הראשונה לאות האחרונה, וזה מייצר בעצם מציאות חדשה. כמו שאם צירפתי את האותיות אחרת, זה יוצר מציאות חדשה. והדבר השלישי זה חשבונן ומספרן, שלכל אות יש גם ערך מספרי, א' זה 1, 2 זה ב' זה 2, וככה על ידי המספרים השונים והחשבונות השונים אני גם יכול לייצר קודים אחרים, צירופים אחרים, ולברוא אנשים חדשים, זנים, חיות, צמחים, מוטציות, חיידקים, נופים. אני בעצם מייצר ככה את המגוון האדיר הזה, אבל זה עדיין כלול בתוכי. וואו. חשבון המספרן שכל חילוף ותמורה מורה על ירידת האור והחיות ממדרגה למדרגה. כל חילוף כזה הוא מוריד את זה עוד רמה. החיות האלוקית הגבוהה, הענקית, האדירה הזו, של עשרת המאמרות של התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כל זה מצטמצם ומצטמצם ומצטמצם כל פעם שאני עושה עם זה צירוף ומשחק אותיות אחרות, ועד שאיכותם ומעלתם היא פחותה ממדרגת איכות ומעלת הברואים הנבראים מאותיות ותיבות עצמן שבעשרה מאמרות. בגלל זה שאנחנו מסתכלים לשמיים, אנחנו מרגישים שאנחנו רואים הרבה יותר אלוקות, או שאנחנו מסתכלים על הירח או על השם, כל דבר שנאמר בעשרה מאמרות המקוריים, אנחנו נרגיש שאנחנו מסתכלים ואנחנו פוגשים את בורא עולם באופן יותר חשוף מאשר אם אני מסתכל על אבן או על חרק או על כיסא, בגלל שהדברים האלה הם ירד וירד וירד האיכות והמעלה של האור על ידי צמצום רב, שבהן מתלבש הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו שאין מידותיו, והחשבון מורה על מיעוט האור והחיות, מיעוט אחר מיעוט, עד שלא נשאר ממנו אלא בחינה האחרונה, שהוא בחינת החשבון ומספר כמה מיני כוחות ומדרגות כלולות באור וחיות הזה, המלובש בצירוף זה של תיבה זו. מדלג פה עליה. עד שבסוף יוצא לנו אפר, אפילו אפר ואבנים ודומם, כן? שבסך הכל האבן אומר לנו מה זה אבן, א', ב', נ'. ב', נ' זה אחד משמות השם, בן. אחד משמות השם זה ב', נ'. אבל הוא בעצם, הוא מעביר את זה כל כך הרבה צמצומים וירידות, ומוסיף לזה א', שזה מגיע ממקום אחר בעשרה מאמרות, אז הוא עושה צירופים שונים וצמצומים רבים, עד שיש אבן. אז אפילו האבן היא כלולה במקור אלוקי אחד, אבל היא פשוט, זה מוסתר. זה מוסתר על ידי הצמצומים האלה. שאמרנו שהצמצומים זה לא כמו שחשבו חכמי הקבלה, זה לא הסתלקות של הבורא מהעניין, זה עדיין נשאר בתוך הבורא עצמו, אלא זה פשוט העלמה של הבורא מהנבראים, מהחוויה של הנבראים, לא מהחוויה של הבורא.
והנה השם בן בעצמו ובעולמות עליונים מאוד, רק שעל ידי צמצומים רבים ועצומים ממדרגה למדרגה, ירד ממנו חיות מועט מאוד, עד שיוכל להתלבש באבן. וזוהי נפש הדומם המחיה ומהווה אותו. הקראנו פה לפני כמה שיעורים את המכתב של הצ'יף האינדיאני לאמריקאים שכובשים את האדמה, והוא אומר להם, אתם הולכים ואתם רוצחים את הבאפלו, ואתם שורפים את היערות, ואתם הורסים את האדמות, אבל תדעו לכם שהבאפלו הם האחים שלנו, והנערות זה הנפש שלנו, והדם שלנו זורם באדמה, ומבחינתנו הכל זה אחד, הכל זה חלק מאותו חיבור שלנו. אנחנו מחוברים לחרק ולפרפר ולצלילים ולרעשים, בגלל שזה הכל מבחינתנו הנוכחות האלוקית. אז יש נפש בדומם. זה חי צומח דומם, זה נכון, אבל לא מצד הקדוש ברוך הוא. מצד הקדוש ברוך הוא הכל זה חיות אלוקית. הכל, כי הכל זה משהו שהוא מהווה, משהו שהוא בורא. המחיה ומהווה אותו מאין ליש בכל רגע. כן? וכמו שנזכר לאל, וזו היא מבחינת ממה לכל עלמין. כן? זה היה ממה לכל עלמין. וכל מה שאין כן הסובב כל עלמין שלא מוגבל לאותו בריאה, לאותו נברא, וכל כוח ומדרגה יכול לברוא ברואים כפי בחינת מדרגה זו, גם כן לאין קץ ותכלית בכמותם ובאיכותם, בכמותם ובאיכותם, להחיות עדי עד מאחר שהוא כוח השם המתפשט ונאצל מרוח פיו, ואין מעצור, אך שלא יהיה איכותם במעלה גדולה כל כך כאיכות ומעלת ברואים שיוכלו להיוורות מבחינת כוח ומדרגות האותיות עצמן. אז הוא מסיים פה בנקודה ממש מדהימה, שאני לא יודע אם פעם חשבתם על זה, תחשבו על זה, נגיד שמספרים, מספרים זה דבר מוגבל, כי זה מספר, זה דבר, עצם העובדה שזה מספר, זה אומר שזה גבול, יש איזה גדר. מצד שני, כמה מספרים יש? אין סוף. אז גם לגבול יש בתוכו אלמנט של אין גבול. עכשיו בואו ניקח את זה לעוד דוגמה. בני אדם. כל בן אדם הוא ייחודי ומיוחד ושונה, ולכן הוא גבול, הוא דבר מוגבל. בן אדם הוא הגדרה אלוקית, אבל שהיא מוגדרת לבן אדם הזה, הספציפי הזה. הבן אדם הוא מוגבל. אבל כמה בני אדם ייחודיים ושונים יש? אין סוף. יש עוד ועוד נולדים כל הזמן, עוד ועוד ועוד בני אדם, וכל אחד מהם הוא ייחודי. אז בתוך הכוח של הגבול מתגלה האינסוף, הבלתי גבול. כמה צמחים יש? אם אני עכשיו אעשה פריז לעולם, ואני אקח את כולנו, ואנחנו נחליט שאנחנו סופרים את כל הצמחים שיש בעולם, אז תיאורטית אנחנו יכולים להגיע לאיזשהו מספר, כמה דגים יש, אנחנו נגיע לאיזשהו מספר של דגים או של צמחים, אבל אין שום בעיה שיתפתח עוד זן, ושיגלו עוד צמח ועוד סוג של פרח ועוד סוג של אבן, ושיוולד עוד בן אדם חדש, ושיהיה עוד מספר, כי בעצם יש כל הזמן הזרמה, תדלוק של אין סוף, שזה אמרנו הסובב כל העלמין, בתוך הסוף שזה הממה לכולנו. וזה מוביל אותי לנקודה של ראש השנה, שכדאי שניצא איתה, וזה הנקודה הזאת. ראש השנה זה היום שבו נברא האדם. לפני יומיים, קפה באלול, לפני יומיים, אתמול, נכון? אתמול, בקפה באלול, אנחנו ציינו את היום שבו נברא העולם. עכשיו, לא כולם יודעים את זה, לא מתייחסים לזה, לא אוכלים תפוח ודבש, זה לא חג, הכל עובר כרגיל. נכון שמי שבעניין של דת או משהו, אז הוא מקבל בוואטסאפ הודעות שהיום זה קפה באלול, זה היום שבו נברא העולם, תדליקו נר. אבל לא מתייחסים לזה יותר מדי, ליום שבו נברא העולם. ובראש השנה זה תפילות אדירות, בלי סוף, יותר מביום כיפור, שעות בבית כנסת, וצריך לקרוא את התהילים, ואנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, ואנחנו
תוקעים בשופר, וזה יום, זה הראש של השנה, זה הראש של כל המזונות שלנו, והפרנסה שלנו, והבריאות שלנו, והאם אנחנו נחיה או נמות, כל הדברים האלה נקבעים בראש השנה. אז מה זה ראש השנה? הוא קורה בדיוק שישה ימים אחרי כ"ה באלול, כי זה ביום השישי, זה ביום, זה אנחנו מציינים את היום שבו נברא האדם. אז שואל הרבי מלובביץ', למה אנחנו לא מציינים את היום שבו נברא העולם? זה יותר הגיוני. פה העולם נברא, זה משהו הרבה יותר קריטי, ואז אחרי זה היה עולם שאליו אפשר לברוא את האדם ולהביא אותו. אז למה אנחנו מייחסים את כל החשיבות לנקודה של האדם? אז התשובה היא שעד שלא היה אדם, העולם הוא היה בבחינה של סובב כל עלמין. הכוונה היא שבאמת המציאות היחידה שהורגשה זה היה המציאות האלוקית. כי השמיים והים והירח והכוכבים, הם מרגישים שהם בריאה של הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. הם מרגישים את זה, הם חווים את זה. זה לא משהו שנעלם מהם. גם חיות אגב יודעים את זה תמיד. הם יודעים את זה שהם בריאה. אז זה אוטומטית, זה כמו שהאיברים שלנו לא צריכים לחשוב על זה. אני האיבר של אלעד. האצבעות שלי לא צריכות לחשוב על זה. זה ברור להם, זה פשוט להם. האיברים זה אני. אז כשהיה את כל הבריאה, את כל השמש והירח והים והדשא והחיות, זה הכל היה פשוט הקדוש ברוך הוא. זה הכל היה כמו גן עדן, כי מבחינה הזו לא היה שום העלם, לא היה שום מציאות שסותרת, לא היה איזושהי זולת. זה היה הוא, לבד. אפילו שהוא ברא את הבריאה, הוא הכניס את עצמו בתוך גבול, והוא היה גם מחוץ לגבול, אבל הגבול והמחוץ לגבול היו היי נוח, כי זה אני. אני פשוט עכשיו מורכב, יש בי חלקים שהם ממלאים את הבריאה, ויש בי חלקים שהם מחוץ לבריאה, כמו שאני, יש בי דברים שהם, יש בי כל מיני חלקים. אז העולם כולו היה חוויה אלוקית רציפה וגילוי אלוקי אחד. מה קורה כשנברא האדם? בפעם הראשונה יש איזושהי בעצם מציאות שהיא כביכול סותרת את האחדות של השם. היא משהו נפרד ממנו, היא משהו שונה ממנו, היא חובה את עצמה ככה גם. היצירה האנושית, האדם מרגיש את עצמו מופרד מהשם. איך אנחנו מסוגלים לעשות עבירות? איך אנחנו מסוגלים שיהיה לנו ספקות באמונה? איך אנחנו מסוגלים לתהות, להגדיר שאנחנו אתאיסטים, או להגיד, טוב, אז עכשיו אני לא נורא, אני כן אגיד את הלשון הרע הזה. זה כי בחוויה שלי אני נפרד ממנו, אני עצמאי, יש לי חוויה של עצמאות, למרות שאני כלול בתוכו בדיוק כמו כל הדברים, אבל האדם חווה את המציאות אחרת. ורק מרגע שיש את האדם, הוא מקבל, הקדוש ברוך הוא בעצם מקבל את היכולת שמישהו אחר יראה אותו, שמישהו אחר יגלה אותו, יחווה אותו, יבחר בו, כי יש פה פתאום איזה משהו שהוא חיצוני, לא מבחינת הקדוש ברוך הוא, אבל מבחינת האדם, מנקודת המבט האנושית, הקדוש ברוך הוא חיצוני לנו. וכשהמשהו חיצוני לי, כי אני מסתכל עליו, או אני לומד אותו, או אני שומע אותו, אז אני יכול גם לבחור בו, ואני יכול להמליך אותו, ועל זה למדנו בתחילת הפרק, שהאדמור הזקן מסביר, אין מלך בלא עם. כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה מלך, הוא צריך עם, ומה זה עם? עם זה דבר שהוא מופרד ומרוחק, ומעומעם, ושונה, ונחות, מהבורא. אז החידוש שנוצר כשיש את האדם, זה החידוש שעבורו בכלל הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם. תכלית הכוונה, התאווה הפנימית שבאמת עבורה העולם נברא, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יגלה אותו ויבחר בו
ויראה אותו. מה קורה כשהאדם, איך האדם יכול בכלל לגלות אותו? איך הוא יכול לבחור בו? הרי אני דבר נברא ואני מוגבל ואני מוסתר, הקדוש ברוך הוא מוסתר מהחוויה שלי ומהחושים שלי, ואני בתוך איזושהי סימולציה של מציאות, שכמו שאמרנו, בחושים שלי אני מרגיש שאין אלוקים, או שיש הרבה כוחות ואנרגיות שונות שמנהלות אותי. אז מאיפה אני יכול לקבל את היכולת הזו? שני דברים. אחד, זה התורה. התורה היא הממוצע המחבר בין האדם לבין הבורא. זה הטלפון שלנו, זה החבל שלנו, זה מה ששוזר אותנו יחד, כי התורה יש לה שני צדדים. יש לה את הצד שהיא נבעה והיא נבעה ממנו, והיא התגלות שלו והיא מחשבה שלו, ויש לה את הצד שהיא מדברת אלינו במונחים שלנו, היא מדברת לבני אדם, במילים ובשפה שבן אדם יכול להבין, והיא מתלבשת בתוך המציאות האנושית. ולכן התורה היא הממוצע שיכול לחבר אותי עם האינסוף. אז כשאני בראש השנה הולך ואני אומר, אני ממליך אותך, אני עושה את זה בכוח התורה, באמצעות התורה. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמצעות התורה, אז אני בוחר בקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו להמשיך לברוא את העולם, ואני ממליך אותו על אותו עולם באמצעות התורה. זו נקודה אחת. אבל נגיד שהייתי רק יצור אנושי והייתי מקבל תורה, עדיין לא הייתי מצליח לחוות ולגלות את המציאות האלוקית פה כמו שצריך, כי זה היה כמו, זה היה משהו יותר מדי תיאורטי. לא הייתי יכול באמת לחוש את זה אף פעם. זה לקרוא על איזה משהו, רעיון מופרך ומוזר בספר, מורכב, ולהתחיל לחשוב אותו, אבל זה נורא חיצוני לי, זה ללמוד על משהו דרך התורה ולקיים אותו בלי שיש, אין לי שום הרגש פנימי של הדבר הזה. ולכן זה לא מספיק. אז יש עוד משהו. קדוש ברוך הוא בורא את האדם מתוך האפר. את האפר הוא כבר ברא קודם, בימים הראשונים, בעולם. זה כבר היה, זה חלק מהמציאות של העולם המוגבלת. אבל אז הוא נופח בתוך האפר הזה נשמה. והנשמה היא חלק מהקדוש ברוך הוא, היא מגיעה מעצמותו וממהותו. הקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות פה בעולם הזה בעצמותו ובמהותו, כפי שהוא באמת, לא כפי שהוא מסתתר ולא כפי שהוא מגביל את עצמו בבריאה, אלא כפי שהוא בסובב כל העלמין, כפי שהוא בלתי מוגבל, הוא רוצה שהכוח הבלתי מוגבל יתגלה בתוך הבריאה. איך הוא יעשה את זה? נשמות ישראל, נשמות היהודים. כי בנשמות יש חלק ניצוץ, מהות, מאותו דבר שאז במקור היה הקדוש ברוך הוא בעצמותו. אז ברגע שיש בי משהו מהמקור שאני אמור להרגיש, יש לי באמת יכולת להרגיש אותו, כי יש לי גם, יש בתוכי אלוקות, יש בתוכי ניצוץ אלוקי, ממש כמו שהוא במקור שלו, ויש לי את התורה שעוזרת לי לגלות את הניצוץ הזה. אז יש לי את הניצוץ, ויש לי גם את הדרך לגלות את הניצוץ. וזה מה שאני מבקש לעשות בראש השנה. אני מבקש להשתמש בתורה כדי לגלות את הניצוץ שלי. עכשיו, זה מאוד קשה, כי יש דברים שהם מתגלים ממלא, כי הם נמצאים. אז הם נמצאים, ברגע שהם נמצאים, הם ממלא גם מאירים החוצה, כי הם תוצאה של הנמצא. אז למשל תחשבו על נר, יש לנר גחלת ויש לו שלהבת. השלהבת יוצאת ממלא בגלל שיש גחלת. או אני מדליק פנס, יש אור בפנס, אז ממילא יוצא גם אור. אז יש דברים באופן טבעי, ברגע שהם נמצאים, הם גם יוצאים החוצה. כמו, אבל הנשמה היא לא ככה.
כי בגלל שהנשמה היא חלק מעצמותו של הבורא, והיא לא שייכת ל, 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 לשפה הפיזית של העולם הזה, היא לא נמצאת בעולם הזה במובן הפיזי של הדבר, אז היא לא מהירה בקלות. היא מהירה על ידי הרבה הרבה עבודה. למה זה דומה? איך אני גורם למשהו שלא נמצא פתאום להעיר ולצאת? זה דומה לכשאני לוקח אבן, אבן צור, ואני רוצה להוציא מתוכה ניצוץ. הדבר לא נמצא. הוא לא נמצא פה באופן פיזי. הניצוץ עוד לא נמצא, אני צריך להוציא את הניצוץ. אז אני צריך לעבוד, אני צריך לשייף, אני צריך לשפשף, כדי שיצא הניצוץ הזה, כי הוא לא נמצא באופן הפשוט. אז החלק האלוקי שבי, הנשמה שבי, היא כמו ניצוץ שאני צריך לשפשף כדי להוציא אותו על ידי, זה על ידי העבודה, על ידי העבודה של לימוד התורה ועשיית המצוות. זה להוציא משהו שלא נמצא, אלא נמצא. ואז אני מגלה את ה, את ה, ברגע שאני מגלה את החלק האלוקי שבי, אני מגלה את הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה, ואני עושה את ה, אני חי את התכלית שעבורה נבראתי. הדבר הזה נעשה על ידי זה שאני מחפיף את הגוף שהוא ה, הוא שייך לעולם הזה, הוא אפר, הוא נעשה מתוך אפר, הוא שייך לגבולות ולעלמות ולהסתרים של העולם הזה, דווקא על ידי זה שאני מחפיף אותו למצוות ולחוקים של התורה שהם שייכים למחוץ לעולם הזה, הם שייכים לדברים הגבוהים, לאלוקות, לרוחניות. זאת אומרת שאני מחפיף את הגוף לנשמה, וזה קשה, כי הגוף כל הזמן אומר לי, אני קיים, אני רעב, אני צמא, אני עייף, אני כבד, אני חולה, אני רוצה לאכול, אני רוצה להתרבות, אני רוצה ספייס, אני רוצה שלא יפריעו לי. הגוף כל הזמן בא ומדבר איתי במונחים של החוויה שלו של העולם הזה, ואני צריך כל הזמן לבוא ולדבר איתו במונחים של הניצוץ האלוקי שבתוכי, הנשמה שבי, שהיא לא מתחשבת בתנאים ובהגבלות ובמיצרים של העולם הזה, היא גבוהה יותר מהם, היא מתחשבת רק במשימה האלוקית שלה, במה שהמצוות דורשות ממנה. אם זה לקום ולעזור ולתת צדקה וללכת לתפילה ולשים לב למה אני אוכל ואיך אני אוכל ואיך אני מנהל את עצמי בעולם ואיך אני לא נענה לכל אינסטינקט ולכל תאווה שיש לי, אלא אני כל הזמן מודע לנקודה הזו שעכשיו יש לי פה איזשהו דיאלוג בין הגוף לנשמה. הנשמה זה הניצוץ האלוקי שאני צריך להוציא, כמו לחצוב את זה מהצור של האבן, להוציא את זה מהבלתי נמצא אל הנמצא. והגוף הוא תמיד נמצא, והוא תמיד עם הדרישות שלו. אז אני רוצה שהדרישות האלה של הגוף לא ינהלו אותי, אלא הניצוץ של הנשמה שאני כל הזמן יעבוד להוציא אותו. אז זה ראש השנה. ראש השנה זה דווקא יום בריאת האדם, כי האדם הוא תכלית הבריאה. והמציאות של האדם היא המציאות היחידה שסותרת לבריאה ומנגדת לבריאה ושונה מהבריאה, מהמובן שהיא מרגישה את עצמה נפרדת מהקדוש ברוך הוא. ולכן היא היחידה שיכולה לבחור בקדוש ברוך הוא, לגלות את הקדוש ברוך הוא, להתפעל מהקדוש ברוך הוא, להשתחוות אליו, להמליך אותו, רק אנחנו יכולים, רק מה שזה לא הוא כביכול, כי אנחנו חווים את עצמנו לא כהוא, אבל אנחנו מתעקשים כן להכניס אותו אל המציאות שלנו, לגלות אותו, להמליך אותו, להביא אותו אל העולם הזה, עד שבעזרת השם, ממש בזכות העבודה שלנו, העבודה של היהודים בעולם, העבודה של התורה והמצוות, הקדוש ברוך הוא האין סוף, המסובב כל העלמין, יוכל להתגלות בתוך העלמין, בתוך העולם, זאת אומרת הבלתי מוגבל יתגלה בתוך המוגבל, יהיה גילוי של אלוקות בתוך העלמין, המציאות של הבריאה. אז בעזרת השם בקרוב ממש אנחנו נגיע לזה ונחווה את זה ונזכה כולנו לראות את זה, את העצמותו ממש, את הבורא ממש מתגלה בתוך הבריאה דרך הנשמות שלנו, דרך הנשמות של אהוביו ואהובותיו עם ישראל. אז תודה רבה. בחג שמח, בשנה טובה.
ומי שיצטרף עכשיו מוזמן, מוזמנת לשמוע את הפרקים הקודמים בפלייליסט של שער האיכות והאמונה, יש לנו את כל הפרקים, והטובה הוא מתוקה. תקנת אותי שלא אמרתי מתוקה. אני לא יודעים.